זה הזמן שלנו לעדכון תנועה האחרון לבוקר הזה. בוקר טוב, תימור דיל. בוקר טוב, ושנייה אחת לפני העדכון, סיפור אופטימי לכבוד ט"ו בשבט. יאללה. על קצת כבוד לעצים. אז במסגרת הרחבה והשדרוג של כביש 75 בצפון, בין רמת ישי לבין נהלל, היינו צריכים להתמודד עם עצים עתיקים שהיו שם. עצים עתיקים, אני מדבר על עצי אלון תבור, בני יותר מ-200 שנה, במשקל של יותר מ-50 טון כל אחד, והיה צריך להחליט מה עושים איתם. בדקנו את כל החלופות, ואז הוחלט להעתיק אותם. רילוקיישן לעצים. השיטה שעשו את זה על מנת לשמר בעצם את ההצלחה המרבית בשביל, במסגרת ההעתקה, היה לתקוע בעצם להחדיר כלונסאות של מתכת מתחת לשורשים של העצים, ליצור בעצם רפסודה, אפשר לראות את זה כאן, ליצור רפסודה ובעצם מנוף מיוחד מרים את השורשים, את העץ ואת האדמה שסביבו, כדי להבטיח באמת שהעץ הזה יצליח להיקלט. הוא נקלט בחורשה סמוכה, העצים שם נקלטו בהצלחה, ובאמת זה מאוד יפה, למרות שזה קצת יותר יקר, שווה להשקיע, זה באמת עצים מדהימים. טוב, עדיין אני מניח שיש פקקים גם בכביש 75 עם כל הצער שבדבר, וגם במקומות אחרים, אז שתף אותנו. כן, נרד למציאות שלנו. אז בכביש 5 יש לנו עומס בין ירקון לכפר הירוק. אגב, בקטע הצפוני של נתיבי איילון שהוא חסום, לא נוצרים עומסים סביבו, שזה די יפה. כן, לא נעים. כאילו, אני שואלת איך אם אני אחזור הביתה, יהיה לי קל, יהיה קשה, אבל מה לעשות? אין באמת משהו חריג. בכביש 4 לכיוון צפון יש לנו עומס בין גן רווה לחולון מזרח ובין מחלף שבעה לגאה, ובכביש 4 לכיוון דרום עומס בין פרדסיה להדרים ובין רעננה מרכז עד גשר תעש. יפה, תימור, תודה, ונסיעה בטוחה בדרך לעבודה והביתה. חג שמח לאילנות. ט"ו בשבט שמח. כן, ט"ו בשבט שמח.